היום 40 יום לעומר, שהם 5 שבועות ו5 ימים, הרחמן הוא יבנה בית המקדש ויחזיר העבודה למקומה במהרה בימינו, אמן. הוד שביסוד. הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שהיא היסוד של החיים שלנו, השורש של הכל, היא לא דבר מובן מאליו. בכל יום בבוקר כשאנחנו קמים, אנחנו מברכים בברכות התורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אנחנו בעצם אומרים, תודה לך הקדוש ברוך הוא שבחרת בנו. זה לא מובן מאליו. הרי הקדוש ברוך הוא יכל לבחור במי שהוא רוצה, ולא בטוח שהאפשרויות האחרות היו גרועות. עוד כל כך. אבל הוא בחר בנו. בנים אתם לאלוני אלוהיכם. אחרי הכל אנחנו סתם אנשים רגילים. לא כל כך מיוחדים. מה נותן לנו את הייחוד שלנו, את המשמעות העמוקה? לא המעשים הטובים שלנו ולא כישרונות יוצא הדופן שלנו, אלא הברית עם הקדוש ברוך הוא שבחר בנו להיות לו לבנים. אז זמן לומר תודה. הוד שביסוד. תודה לך השם יתברך שבחרת בנו להיות לך לשורש ויסוד, לבני ברית, לאלו שמביאים את דבר השם לעולם. טוב.